והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדושם אלוקיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם ונתתי מתר ארצכם, בעיתו יורה ומרקוש. ואספת דגניך, ותירושך ויצהריך ונתתי עשב בשדך לבהמתך, ואכלת ושבעת. אבו עבאס, השמרו לכם. פן יבטא לבבכם, וסרתם, ועבדתם. אלוקים אחרים, והשתחוויתם להם, וחרה אף אדושם בכם, ועצה את השמיים, ולא יהיה מטר, והאדמה לא תיתן את יבולה. ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה אשר אדושם נותן לכם. אברות. ושמתם את דבריי אלה על לבבכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לאות על ידכם, והיו לטוטפות בין עיניכם.

על האדמה אשר נשבע אדושם, לאבותיכם נתת להם, כי מהשמיים על הארץ.